שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם איך להחליף את התמונה מאחורה בפייסבוק. אז דבר ראשון, אני אכנס לפייסבוק, יראה לכם שעדיין לא מוחלף אצלי. זה נורמלי, זה בסדר. עכשיו אתם תכתבו את זה, אצלי זה כבר כתוב, תיכנסו לשני, ופה אתם בוחרים איזה תמונה אתם בדיוק רוצים. אני אבחר בזה כי זה הכי יפה לדעתי. ועכשיו יופיע לכם פה אינטל, פה עושים אוק, מחכים כמה שניות. בואו נראה אם זה, וזה נהיה ירוק. תודה רבה.